אני ממש עכשיו חוזר מהרחוב ושמתי לב לדבר מאוד מעניין. למרות שמשרד הבריאות הורה לאנשים לצאת לרחוב רק עם מסכות, חלק גדול מהאנשים יוצאים בלי מסכות, וחלקם קושרים את המסכות מתחת לסנטר, כאילו כל ההוראות לא מכוונות אליהם. ובנושא הזה, שלמי מכוונים הדברים, אולי תבינו מהמשל הבא. זה סיפור על זוג שיוצא לחגוג 40 שנות נישואים. הם הולכים למסעדה טובה, האישה מרימה כוס יין ואומרת, אני רוצה להגיד לך תודה על כל השנים האלה, אתה עודדת אותי ברגעי הייאוש, אתה שימחת אותי ברגעי העצב, אתה... אז הבעל שואל, תגידי, זה את מדברת או היין מדבר מגרונך? היא אומרת לו, אני מדברת אל היין. ותחשבו על זה.